תראה, אני חושב שזה נכון שמכבי תל אביב קבוצה חזקה, קבוצה מצוינת, יחד עם באר שבע, קריית שמונה בליגה, הם עושות עבודה מצוינת. מכבי חיפה, בכל מצב, לא משנה באיזה סיטואציה, היא בבית שלה, עם הקהל שלה, היא קבוצה מאוד תחרותית. אני עדיין מחפש את האיזונים פה, ואני חושב שנגיע מוכנים למשחק הזה, ונעשה את הכל כדי לנצח את המשחק. תראה, אני חושב שבכדורגל היום, כולם צריכים לעשות גם הגנה וגם התקפה, ועדיין חסר לנו את האיזון הזה בין הגנה להתקפה. אנחנו רואים את זה באיבוד שליטה במרכז השדה הרבה פעמים, ועל זה אנחנו עובדים, בלחזק את הקבוצה, ולמצוא שניים או שלושה שחקנים שמתאימים לעמדות האלה, ועל זה אנחנו עובדים 24/7. קודם כל, מה שהולך להיות, זה באמת, זה מתחיל מעבודה פה במגרש, באימונים, כי אני חושב שיש לנו סגל טוב, ועדיין אמרתי שאם אנחנו נמצא את השחקן אחד או שניים, לא צריך יותר, אחד או שניים, שיתאימו למערך שלנו גם מבחינה מקצועית וגם מבחינת האישיות של השחקנים שנביא, וקשה בינואר למצוא את השחקנים המתאימים, בגלל זה אנחנו עובדים מאוד מאוד קשה. אני חושב שנוכל לממש את הפוטנציאל שיש בקבוצה הזאת, ויש פוטנציאל רב, וזה בעצם עומד בראש מעייני, למצוא את השחקן אחד או השניים שיצליחו לחבר את כל הקבוצה הזאת ביחד. תראה, מיטשל חוזר מפציעה, הוא התחיל לימון ראשון מלא, הוא נראה בסדר, אבל עדיין לא ב-100%. יש עוד זמן עד המשחק, ניתן לו להמשיך ולהתקדם. בסך הכל אני חושב שיש לנו, כמו שאמרתי, סגל טוב, וזה כולל את מיטשל, כולל את כולם, סגל רחב, סגל עמוק. אנחנו מחפשים את מה שאמרתי כבר ולא רוצה לחזור על זה עוד הפעם, ולאט לאט נעלה על המסלול הנכון. קודם כל שחקתי נגד 40,000 איש, והייתי באצטדיונים מלאים. זה בטוח. וגם כמאמן עמדתי מול איצטדיונים גדולים, אבל בסדר, סמי עופר עם הקהל שלנו, ואני חי את המועדון הזה מגיל 8, וזה נפלא לראות את האיצטדיון מלא עם הקהל הזה שדוחף את הקבוצה ונותן לה את האמביציה, וגם ברגעים קשים הוא איתנו, וזה חשוב, וזה דבר מבורך. קודם כל, אני חושב שאתה יודע, על חילופים אומרים שזה מצליח, אז זה גדול, שזה לא מצליח, את הקלישה הזאת היא מאוד מאוד ידועה. ואני לא כל כך רוצה עוד לחזור לפועל פתח תקווה, אני מסתכל קדימה, אבל אני חושב שגם ב-30 דקות הראשונות, שכולם אמרו שהיינו מצוינים, והבקענו שני גולים ונראינו כמו קבוצה, שם דווקא אני חשבתי שיש דברים לשפר, ואני מסתכל על ה-30 דקות, והשחקנים יראו כמה קטעים מה-30 דקות האלה. ואני באופן כללי, אני עדיין טוען שברגע שנמצא את האיזונים הנכונים, אז הקבוצה תעלה על הדרך הנכונה. קודם כל, כל שחקן שאנחנו נגייס או נביא למערכת, אנחנו עובדים על זה עכשיו במרץ רב, באמת, כדי לקבל את ההחלטות הנכונות, ההחלטות הטובות, ואם יהיה איזה משהו חדש, אנחנו נודיע לכם. אני חושב שקודם כל, אני שמח מאוד שהוא חזר לקבוצה, הוא כבר מוסיף תחרותיות באימון, הוא נראה טוב באימונים, הוא רק התחיל את האימון שני שלו אתמול, הוא נראה מצוין. אני שמח שהחזרתי אותו למועדון, זה הדבר הכי חשוב. מתי הוא בכושר משחקים לך? וזה ייקח קצת זמן. כמה? חודש? ייקח, אני לא רוצה להגיד לך חודש, זה יכול לקחת 3 שבועות, זה מאוד אינדיבידואלי, נראה איך הוא יתקדם, אנחנו עובדים איתו בצורה אישית, הוא יקבל אימונים מתוגברים, ונשתדל להחזיר אותו כמה שיותר מהר. תראה, אני בשבועות הקרובים, אני אבנה את הצוות סביבי, אני לאט לאט אקבל את ההחלטות שלי, אקבל את ההחלטות שלי בסבלנות, יש לי סבלנות, אתה מכיר אותי כבר שנים, יש לי הרבה מאוד סבלנות, אקבל את ההחלטות הנכונות. יהיה עוזר אבל? ושיהיה צוות סביבי, וכשנגייס מישהו לצוות, אנחנו נודיע לכם.